מתקדמים בהלכות היפות של סייעא בסייעא, לאחר שכבר התקדמנו לשלושה היתרים בסייעא בסייעא. היתר ראשון, אם כל הלוואה זה דבר מועט. היתר שני, אם ללווה יש אפילו קצת מאותו סוג הלוואה שהוא לווה, אז אין בעיה גם אם הוא לווה הרבה מאוד. היתר שלישי, קוראים זה יצא השער, שאם המוצר שאתה לווה ניתן להשיג בכל מקום, והמחיר שלו הוא קבוע, לא משתנה כל הזמן, אז היתר, רוב המוצרים יש את היתר הזה, רוב המוצרים שלו מהשכן, אז לכן צריך לדעת, נכון, זה הלכה, כתובה, צריך לשמור, אבל ברוב המקרים יש לכם אחד מהשלושה היתרים, וזה עובד מאוד יפה וטוב. היתר הזה של יצא השער, שמענו, ברוב המוצרים קיים לקנות את זה בכל מקום, לובים אגס קולה, לובים יין, לובים חומר ניקיון, גם אם זה ל-50 שקלים, אבקת כביסה, ניתן להשיג חבילת טיטולים, ניתן להשיג את זה בכל חנות, והמחיר שלו לא משתנה כל רגע, וכל יום, וגם לא כל חודש, אז לכן בעצם זה נקרא יצא השער, וזה יותר מאוד טוב, גם אם בפועל בעת פירון המחיר פתאום קפץ ל-5 שקל, ב-10 שקל, לא משנה, אז בעצם אתה יכול לפרוע לו, כי זה היה היתר של יצא השער. צריך לדעת, אבל היתר הזה של יצא השער, אם בן אדם מלווה לשני, והוא אומר לו, אתה לא תפרע לי את זה בחודש הבא. בחודשיים הבאים אתה לא פורע לי את מה של הביטה. אני לא אהיה פה בארץ, אני לא רוצה שתפרע לי. יש לי מספיק, אל תפרע לי. הוא חוסם אותך שלא יכל לפרוע לך את ההלוואה לחודשיים, ואז במשך החודשיים המחיר יכול לעלות. ביתר הזה של יצא השער, נופלת לך את היתר. אתה לא תוכל להשתמש. היתרים אחרים זה בסדר. אם כל ההלוואה זה דבר מועט, או יש ללווה קצת ממה שהוא לווה, זה בסדר. אבל היתר השלישי שדברנו יצא השער, ברגע שקובע לו זמן שאתה לא יכול לפרוע לו לפני התקופה הזאת, הוא מפיל לך את היתר, כי אתה לא יכול להגיד, אני יכול לצאת ולקנות. אתה לא יכול לצאת ולקנות ולפרוע לו, כי הוא לא מוכן לקבל. סיכמו ביניכם שלא פורע לפני זה, אין את היתר הזה. יפה. אנחנו מתכוונים ליתר הרביעי של סייעא בסייעא, שומרת המשנה, שבן אדם שנותן הלוואה לשני של מוצרים, או של דולרים, או של שטרלינג, והוא קובע שהתשלום יהיה לפי השווי, הממוני. אבל אין בעיה, וזה פשוט מאוד. אחד נותן הלוואה לשני של משטח קוקה קולה. אומר לו, כמה דולה היום? 3,000 שקל? אתה חייב לי קולה בשווי 3,000 שקל. אז לא יכול להיות בעיה שאם הקולה יעלה, הוא ייתן לי יותר בשווי, כי הרי סיכמנו ש3,000 שקל זה השווי. זאת אומרת, אם יעלה המשטח קולה, הוא יחזיר לי פחות קולה רק עד השווי של 3,000 שקלים, אז ודאי אין בעיה. אבל אנחנו מרוויחים שאם הקולה ירד, הוא יוכל לפרוע לי יותר ממשטח קוקה קולה. הוא לבא משטח והוא מחזיר לי יותר עד השווי של 3,000 שקלים. אז זה היתר רביעי, קוראים לזה עשוי דומה. לענייננו, פשוט מאוד, וכל אחד מבין. אחד נותן הלוואה לשני, $1,000. ואומר לו, תשמע, כמה $1,000 היום? 3,500 שקלים? אתה חייב לי דולרים בשווי של 3,500 שקלים. אם הדולר עלה, אז ייתן לו $950. אם הדולר ירד, הוא ייתן לו $1,100. וכמובן, אין את הבעיה של סייעא בסייעא, כי המחיר יעלה, ואז הוא נותן לך יותר, כי לעולם הוא לא ייתן לו יותר, כי יש לנו את התקרה של השווי הממוני של המטבע של המדינה, שזה השווי שהוא מחזיר לי, 3,500 שקלים. אותו דבר בחוץ לארץ. בן אדם ייתן הלוואה של שטרלינג בארצות הברית, ואומר לו, תשמע, אני מלווה לך 1,000 שטרלינג, כמה ששווה? $900? בסדר, אתה תחזיר לי $900. כמה שטרלינג שנכנס בפנים? ייכנס הרבה, תיתן לי הרבה יותר מאשר להביא, ייכנס פחות, תן לי פחות, ואז הוא קבע את החוב, קוראים לזה עשוי דומים, הוא קבע את החוב לפי דמים של אותו מדינה ששם הוא נמצא, אז לא יכול להיות בישרים שמחזיר יותר, אז זה בעצם יותר מאוד יפה. אז למעשה, אז אנחנו כבר יודעים הלכה למעשה. כל פעם שאתה נותן הלוואת מוצרים, פשוט מאוד תנסה לבדוק עם הלווה. אתה מלווה לו דולרים? יש לך דולר? אם לא. או תיתן לו אתה דולר מתנה. יהיה לו דולר. או תמכור לו דולר. יש חידוש נוסף, אתה יכול לתת לו דולר על מנת להחזיר. לא הלוואה דולר, אתה לא מלווה לו דולר, זה משהו אחר. מתנה מנת להחזיר. אבל לעיקרון צריך שיהיה לו דולר. אם אין לו דולר, איזה יותר עוד אתה יכול לעשות? יצא השער לא מתאים, זה לא דבר מועט. ואין לו. או עשוי דומים. פשוט אתה אומר לו, אני אביא לך $1,000. תחזיר לי כמה זה היום בשקלים? 3,500 שקל? תחזיר לי רק ככה. לא כל אנשים מוכנים. יש אנשים שוכה על השקל, אז הוא מוכן. יש בן אדם, מה פתאום? אני רוצה חזרת דולר. אתה צריך לדאוג שיהיה לו דולר. נכון? אתה מביא לו יענות, אתה מביא לו דברים אחרים,
וזה לא דבר מועט, אתה צריך לדאוג שיש לו, או יש יותר שיצא שם, אז כל פעם באחד מהרבה תרים אתה פועל, וככה על פי הלכה אתה מלווה ולווה, ומקיים מצוות הלוואה, ושומר על הנכסים, ונכנס לך ברכה בנכסים שברכו אותו התורה וחכמים. שלום. לשאלות בהלכות ריבית, מהשעה 8 בבוקר עד השעה 1 בלילה, בקו ישיר 02-501-5920.